אהלן חברים, מה נשמע? אנחנו נמצאים פה בחוות עינות קדם. יש פה נקודה חדשה שהאנרכיסטים התחילו להטריד פה את חיילי צה"ל. למה אתה מצלם את החיילים? קיבלתי. למה אתה מצלם את החיילים? למה אתה פשיסט? אני רוצה רק להכיר לכם חבר'ה, יכול להיות שלא מכירים, זה האנרכיסט שמואשם, יאושם בפלילים, שהוא קרא לחייל, קרא לחייל צה"ל אתיופי, תחזור למכלאה שלך, שתובע שמטריד את חיילי צה"ל בלי סוף. בן אדם שלפני כמה ימים היה לו צו הרחקה לאזור הזה, והגיע לפה עכשיו להטריד את חיילי צה"ל. אז חברים, אנחנו רוצים לחשוף לכם את אותם מבקשי רעתם של לוחמי צה"ל, האנשים שמצלמים את חיילי צה"ל. למה אתה מגיע לצלם את החיילים? אה? למה אתה מצלם? למה אתה מצלם? אתה, מה התירוץ שלך? למה אתה מצלם פה את החיילים? למה אתה פה? מה אתה עושה פה? למה אתה מצלם את חיילי צה"ל? טוב חברים, אז שנייה לפני שנתחיל ככה לצלם אותם ולעמוד להם מול הפנים, שלא יטרילו את חיילי צה"ל, תתרחק מפה. תתרחק, אל תצלם את החיילים, אל תפריע להם. לך אחורה, לך אחורה, לך אחורה. לך אותו אנטישמי, לך, לך אחורה. לך אחורה, בן אדם רגיל. טוב חברים, אז כמו שאתם יודעים, אנחנו עמדנו מולם הרבה במלאכי השלום ועוד כמה נקודות. כרגע האנרכיסטים האלה תפסו נקודה חדשה לצלם את לוחמי צה"ל. אתם יכולים לראות את הלוחמים פה, תראו את האנשים שמצלמים אותם. 1, 2, 3, זה המאבק שלנו. חבר'ה, הבן אדם הזה, הבן אדם הזה, תדעו לכם שאתה, אתה, אתה, אתה תלך מפה. השאלה היא שוב, בבקשה, החייל אומר לו שהוא אליף חיילת אתיופית לידו. אתה יכול ללך מפה, תפסיק, אל תנהלו איתו אפילו שיח, הבן אדם הזה הוא אוטו אנטישמי. תזכיר לי מי אתה? הוא מחפש את דיבת הארץ, הוא הולך, הוא מצלם אתכם. לאחר מכן הוא שולח את החומרים להאג, הוא שולח את החומרים לבית הדין הבינלאומי, כדי שיוצבעו אתכם. הוא אומר את זה בלייב, אתם תבינו מול מי אנחנו מתעסקים פה. והבן אדם, הבן אדם הזה הוא בן אדם גזען, מסריח, אין מילים אחרות שאפשר להגיד עליו. בן אדם גזען שתקף ילדים, הרביץ לילדים, מכה גם, אתה גם תוקף בעלי חיים, נוסף לכל זה. בן אדם שגירשו אותו מהבית שלו בגלל הדעות הכל כך רדיקליות והמעשים הרדיקליים שאתה עושה, אפילו היישוב שלך לא רוצה אותך ועיף אותך אחורה. הבן אדם הזה, אני רוצה להגיד לכם, הוא תלמיד של פדופיל, של עזרא נאווי, אם שמעתם עליו, אחד שלקח ילדים בדואים קטנים וניצל אותם, והוא מגיע לפה לבצע את זממו נגד חיילי צה"ל, להטריד אותם ולהפריע להם בפעילות המבצעית שלהם. הוא הביא, איתו את החברים שלו, אתם יכולים לראות, חלקם אירופאים. מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? בבקשה חברים, 1, 2, 3, נצלם אותם גם בגופרו. מגיעים לפה עם הרועי צאן של הערבים על מנת להטריד את החיילים, להפריע לחיילים. אל תספר עוד סיפור, אל תרעיל את לוחמי צה"ל, תפסיק להטריד, תפסיק להטריד, תפסיק להטריד את לוחמי צה"ל, הירשפלד, תפסיק להטריד את לוחמי צה"ל, תפסיק להטריד את לוחמי צה"ל, הירשפלד, תפסיק להטריד את לוחמי צה"ל. בן אדם שעשה קומבינה על הבית שלו דרך בנים ממשיכים, וגם הבית שלו בקומבינה באשתאול, מקום שפעם היה שוב ערבי, למה אתה לא הולך משם? גם לך מפה הירשפלד, לך מפה, לך, לך. בן אדם שעל פי ביטוח לאומי מוגדר כ-100% נכה, מה שהוא מוצא, מה שהוא מוצא נכון לעשות זה לקפץ פה על הגבעות ולהפריע ללוחמי צה"ל. הירשפלד, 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 אתה לא שמאל, אתה שמאל רדיקלי, אתה אנרכיסט, אתה פורע חוק, אתה והחבר שלך פורעי חוק. הוא נמצא ביום, שישי, אחי, הוא נמצא ביום שישי בנבי סמואל ובבילין, והולך וזורק אבנים על חיילי צה"ל, משתתף בזריקות אבנים ובקבוקי תבערה. לך מפה, גוד מורנינג, תגיד לאבא שלך, ולך מפה ואל תטריד את לוחמי צה"ל. אל תטריד את לוחמי צה"ל, הירשפלד, אנחנו נעמוד מולך. תמשיך לדבר לחברים האירופאים שלך, אנחנו נעמוד מול המצלמה שלך, אנחנו נעמוד מול המצלמה שלך, אתם יכולים לשמוע איך הוא מדבר ללוחמי צה"ל שבאים לשמור פה, להגן על הביטחון של כולנו. הבן אדם הזה קורא לי פשיסט, לא כל כך אכפת לי, לא מוזיז לי מה. באמת, בן אדם חסר שכל, אומר, בן אדם שמעשן סמים כל היום, גם שהוא נמצא פה. יאללה הירשפלד, רוצה ג'וינט? רוחום, רך, לך הביתה, לך הביתה. אה, אתה מעשן עכשיו ג'וינט? ואחר כך אתה נוהג גם? אתה מעשן ג'וינט ואחר כך נוהג, אה? הנה עוד עבירה פלילית שאתה עושה. יאללה הירשפלד, לך הביתה, אל תטריד את לוחמי צה"ל, אל תחפש פה אובי, אל תחפש מה לעשות פה. אנחנו נעמוד מול המצלמה שלך, אנחנו נעמוד מול המצלמה שלך, ולא ניתן לך לצלם את חיילי צה"ל.
in their agenda. בבקשה חברים, עכשיו ניתן לו לדבר כדי שנשמע לשנייה את הדעות שלו, אנחנו נעמוד מולו, אבל רגע, לא ניתן לו כל הזמן לצלם את חיילי צה"ל. אתם יכולים לראות את החברים שלו שהגיעו לצלם את חיילי צה"ל. אתם יודעים שהבן אדם הזה, יש קצין צה"ל שעבר שתובע אותו עכשיו בגין הטרדת לשון הרע על זה שהוא הטריד אותו בשטח? הירשפלד? מכל העולם, מאיפה? בוא, תן לנו סקירה רגע. מאיפה האנשים שלך? מה אתה רואה, דירשפלד? מה אתה רואה? יאללה, לך הבית. הוא שקרן, הוא שקרן פתולוגי. הבן אדם הזה אוטו אנטישמי. אמרתי לך שמכל העולם, מה? אמרת לי לפני 10 דקות שהם באו מארצות הברית. לא, אמרתי לך על אחד שהגיע, רחת שהגיע. לא נכון. אז אולי התבלבלתי. בבקשה, חברים, אתם יכולים לראות את המציאות מול העיניים. רק אל צלם את החיילים. אני מתבלבל בפרטים שאתה מספר. חבר'ה, הבן אדם הזה צריך לקבל צו הרחקה, להעיף אותו מפה. תוריד את המצלמה, תוריד את הגופרו, אל צלם את החיילים. אתם יודעים שעוד 10 דקות התמונות שלכם יהיו ברשתות החברתיות, והוא יקרא לכם מריונטות ותומכי מחבלים. זה המילים שהוא יקרא לכם. הוא בא להשמיץ אתכם. הוא לא הגיע לעשות פה זכויות אדם. הוא כביכול פעיל זכויות אדם, פעיל זכויות אדם גזעני, משהו חדש בהגדרתו שקורא לחייל אתיופי לחזור למכלאה שלו, מכנה אותו בקריאות גנאי. הפרקליטות בתל אביב החליטה להעמיד אותו לדין לא מזמן. חייל צה"ל שעבר הטרדה על ידי הירשפלד, על ידי הבן אדם הזה שאתם רואים, הבן אדם הרוע שאתם רואים פה, עכשיו תובע אותו בגין הטרדה ולשון הרע על הדברים שהוא העביר אותו. הנה, אתם יכולים לראות פה את החברים האירופאים שלו, חלקם מארצות הברית, חלקם מאיטליה, מספרד, ככה לפי טענתו, הגיעו לצלם את חיילי צה"ל. What you doing here? What you doing here? Why you come here to make a propaganda against Israel? Can the IDF? Why? תראו, אתם יכולים לראות את המצלמה שלו שהגיע פה, לא לצלם אותי, הוא הגיע לצלם את חיילי צה"ל, ואם לא אנחנו שהיינו עומדים מול המצלמה שלו כרגע, זה היה מודבק בפרצוף של הלוחמים. אנחנו נמשיך לעמוד פה, אתם יכולים לראות גם אותה שהגיעה עם מצלמה לצלם את לוחמי צה"ל, בבקשה. ואם אנחנו לא היינו פה, המצלמה הזאת הייתה מופנית נגד החיילת הנחמדה הזאת ונגד השלושה חיילים הנחמדים שנמצאים פה. והנה עוד אחד שגם הגיע לצלם את חיילי צה"ל עם הירשפלד, שגם לולא אנחנו, המצלמה הזאת הייתה מודבקת בפנים של החיילים והיו קוראים להם בכל מיני קריאות גנאי. והנה, נציין לכם גם את המצלמות של הירשפלד. אתם יכולים לראות, הוא בלייב, בפלאפון שלו הוא קצת רועד, הבן אדם עצבני, הוא חסר אנרגיות. לא, בן אדם חולה. והנה, הגופרו שלו, אם אתה חולה, אז לך מפה. לך מפה. לך לבידוד. לך לבידוד. לך לבידוד. אוויר פלסטין, אתה יודע איפה. לך לבידוד. לך לבידוד, אדוני. לך לבידוד. לך. עם ישראל לא רוצה אותך במקומות האלה. לך מפה. לך מפה, לך. תמשיך לצחוק. בן אדם חסר, אתם יודעים, הבן אדם הזה מורשם. בלי סוף, תביעות, עד אתמול היה לו צו הרחקה על המקום הזה בגלל שהוא תקף רבש"ץ במבואות יריחו. תבינו מול מי אנחנו עומדים, מול אנשים רדיקליים, אנשים שהגיעו להוציא את דיבת הארץ רעה. אתה כבר היית צריך לשבת בכלא, לא מהמעצרים. אתה היית צריך לשבת בכלא, אתה ויונתן פולק וכל החברים שלך. אנחנו נמשיך לחשוף לציבור הישראלי. אנחנו נחשוף לציבור הישראלי את העוולות שאתה עושה פה, את המצלמות שאתה הגיע לפה. אפילו תראו, אתה רואה צאן, הם הרחיקו מפה. זה לא המטרה שלהם, הרואה צאן זה לא המטרה שלהם. תראו איפה הכבשים שם. הם הגיעו להטרדה. תריד את לוחמי צה"ל, חברים, ואתם תשתפו את הסרטון הזה, תשתפו את הפנים של הרוע הזה, וכשאתם רואים אותו במכולת, תגידו לו, אתה בן אדם רע. כשאתם רואים אותו באשתאול, תגידו לו, אתה בן אדם רע. תושבי אשתאול, תדעו מי גר לידכם. תדעו מי גר לידכם, תושבי אשתאול. בן אדם שקם בבוקר ומגיע להטריד את חיילי צה"ל. ומה שאנחנו עשינו לו, אתם רוצים לשמוע מה אנחנו עשינו לו? אנחנו עשינו לו הפגנה. אתה לא עשב שוטה שמסית נגד מדינת ישראל, שמסית נגד לוחמי צה"ל. אתה חתיכת צבוע בנוסף להכל. בנוסף לזה שאתה שקרן, אתה גם צבוע. אתה זה שמסית נגד חיילי צה"ל בעמוד הפייסבוק שלך. אתה זה שמביא לפה אירופאים שאחר כך הולכים ומוציאים מדיבת הארץ רעה ברחבי העולם. אתה בן אדם שקרן, אתה בן אדם חבר של יונתן פולק, שאחד שזורק אבנים ובקבוקי תבערה על חיילי צה"ל. אתה זה שתלמיד של פדופיל, שלפי תחקיר עד כאן,
לקח ילדים בדואים ושם אותו על הרגליים שלו. בן אדם שבבית משפט הוא הפסיד לי, הוא ניסה לתבוע אותי בגיל הטרדה מאיימת והוא הפסיד לי. השופטת זרקה אותו מכל המדרגות. הירשפלד, אתה בן אדם שקרן, אתה וכל החברים שלך, אתה הגעת לפה לעשות תעמולה אוטו-אנטישמית, ועם החברים שלך פה אנטישמית נגד מדינת ישראל. וגם זה הוא משקר, הוא הביא לפה, אני אענה לך אחי, אני אענה לך, הוא הביא לפה את האירופאים האלה כדי להראות להם כביכול את האוקיפיישן שהוא מנסה לשקר. הירשפלד, לך הביתה, אל צלם. למה אתה מצלם אותו? למה אתה מצלם אותו תוך כדי שאתה מדבר איתו? תוריד גם את זה, אפרטהייד, אתה יודע איפה, אפרטהייד יש בפלסטין, איפה שהורגים הומואים ולסביות, איפה שלוקחים את כל הכלכלה ומשנים אותה, רק אצל אבו מאזן. לך הביתה, הירשפלד, לך הביתה, תמצא לך תחביב אחר, לך תעשן סמים בבית שלך, אל תגיע לפה, אל תטריד את לוחמי צה"ל, אנחנו נמשיך לעמוד מולך, גם נראה לציבור את כל המעלות שאתה עושה, אתם יכולים לראות את הגופרו שלו. עכשיו הוא נותן להם סקירה על מה שאני עושה. You are liar, you need to go to Europe, go to Turkish. לכי תראי מה עושים בטורקיה. למה את מגיעה לפה? מגיעים למדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון. כרגע חיילים טורקים וחיילים סורים נלחמים, מבצעים שם אין ספור פשעים נגד האנושות, וזה מה שהם הגיעו לצלם פה את לוחמי צה"ל. מבצעים את עבודתם המבצעית. בבקשה חברים, כל זה בחסות השמאל הקיצוני, השמאל הרדיקלי של גיא הירשפלד. הירשפלד, אתה אל תצלם, הוא לא בא להשמיע דעה, הוא בא לבצע פה מעשים. אתה עושה את זה ואתה מביא פה ואתה מוציא אותנו חרה. בבקשה חברים, אני לא סתם שתקתי לשנייה כדי שתשמעו מה החייל, נתרחק רגע כי אני לא רוצה שזה, אבל אתם יכולים לשמוע מה החייל אומר לו. למה אתה מגיע לפה, למה אתה מפריע לנו, למה אתה מפריע לי בעבודה שלי, למה אתה מביא לפה אנטישמים כדי לזרוע שנאה נגד מדינת ישראל. זה הבן אדם, נמשיך צלם. בינתיים אתם חברים, שתפו את הלייב, תראו להם, תראו לעם ישראל את הפנים של הרוע, תראו להם את הפנים שלו. הבן אדם הזה, פעם הבאה שאתם רואים אותו, תגידו לו, אתה עושה מעשה רע. הוא נמצא פה ועוד שבועיים ההחלטה תעבור. ארצות הברית הכירה בעולם, ארצות הברית הולכת להכיר במקום הזה כשטח ריבוני ישראלי. הירשפלד, לך הביתה, אחי, תוריד לו את המצלמה תוך כדי שהוא מדבר איתך, כי הוא הגיע להטריד אותך. לך מפה, הירשפלד, לך מפה, אחי. אתה יודע, הוא גר בשטעול, הוא גר בבית של יישוב, הוא גר ביישוב ערבי לשעבר, הבן אדם הצבוע הזה. אתם יכולים לראות, נתרחק, אנחנו לא רוצים שתראו את הפרצופים של החיילים, כי זו לא המטרה שלנו, אבל תראו פה את החיילים, תראו את הבנים של כולנו. שהגיעו לפה והם עוברים את המסכת, את הלולויות הזאת מדי בוקר ביומו על ידי גיא הירשפלד, על ידי אריק אשרמן, על ידי פעילים, שמאל קיצוני. אנחנו קוראים לשר הביטחון, תוציא צו הרחקה מנהלי לכל האנרכיסטים האלה מיהודה ושומרון, תוציאו אותם פה, תרחיקו אותם פה. לא מגיע לוחמי צה"ל להתמודד מול הדברים האלה, לא לשם כך צבא ההגנה לישראל הוקם, לא לשם כך אנחנו מגיעים ליהודה ושומרון. הם צריכים להתרחק מפה באופן הכי מהיר שאפשר. בבקשה, תראו את הפנים של האישה המבוגרת אותי, שכל מה שיש לה לעשות בבוקר זה לבוא עם גיא הירשפלד ולהטריד. חברים, אתם בינתיים תמשיכו לשתף את הלייב הזה. אתה תפסיק לשקר, תפסיק, עכשיו אתם מנסים, רואים, הוא מנסה להרעיל פה את לוחמי צה"ל, הוא מנסה לשקר להם. הבן אדם הזה, אחי, הוא מואשם באינסוף פלילים. אתה בן אדם שקרן, הירשפלד, אתה בן אדם שקרן. אם אתה גבר אמיתי, לך תגור ברמאללה, לך תגור בטול כרם, לך תעזוב את הנוחות שלך. אתה בן אדם אלים, אתה זה שקורא לחיילי צה"ל טרוריסטים. אתה קורא לנו, אתה קורא לנו אלים, אתה זה שפרקליטות תל אביב מאשימה אותו, אתה זה שפרקליטות ירושלים מאשימה אותו, אתה זה שמדינת ישראל שמה עליו 100 מעצרים, אתה קורא לנו אלים, יא חתיכת חלה. למה אתה מגיע לפה להטריד את חיילי צה"ל? למה אתה מגיע להטריד פה את לוחמי צה"ל? מה הסיבה שלך חוץ משנאת יהודים? תבדוק את המקורות שלך. לך מפה, זה לא מצחיק. אתה צוחק מזה, כי אתה בן אדם כנראה לא על קו השפיות, אתה על הספקטרום. לך מפה, הירשפלד, תחזור לאשתאול.
לך להשתאו, לך, תפסיק לצלם את לוחמי צהל. עכשיו תראו, יעלה פוסט קטן בפייסבוק, אתם יכולים לראות את הגופרו שלו שהגיע לצלם את לוחמי צהל. ועוד פעם, אני רוצה להזכיר לכם, אם לא אנחנו שהיינו עומדים פה, הוא היה עכשיו מדביק את המצלמות האלה ללוחמים בפנים, ומנסה לשקר לעם ישראל. לך, גם אתמול היית פה, גם אתמול היית פה, אתם רואים, הבן אדם הזה גם מראה, אומר באופן אישי, כאילו, על ההטרדות שהוא מעביר פה את לוחמי צהל, שהוא היה פה גם אתמול, הוא מביא את החברים שלו להטריד את לוחמי צהל. מה אתה עושה פה? לך מפה, לך מפה, אל תתקרב ללוחמים, לך מפה. לך עד לשפר. מתי זה לך. יהודי, אה? הנה, הסיסמאות הריקות מתוכן שלו, הבן אדם, הבן אדם עם, עם המילים כן. של אוטו-אנטישמיות שמזכיר, אלוהים ישמור איזה תקופות אפלות, אני לא רוצה להגיד לכם, תשמעו מה יאיר גולן אמר בהקשר הזה, נכון, אבל נכון. יש פל. מה יאיר גולן אמר? שיש תהליכים בחברה הישראלית, נכון, משנות ה-30, כשאני רואה בן אדם שאומר זבל יהודי, כשאני אומר בן אדם אומר זבל יהודי, כמו השם ישמור דברים משנות ה-30, אני מבין מה הוא אמר, כנראה שיש באמת תהליכים כאלה. הירשפלד, לך מפה, לך הביתה, לך הביתה, לך הביתה, אל תטריד את הלוחמים, לך מפה, לך מפה, הירשפלד, לך מפה. תפסיק להטריד את לוחמי צה"ל, בבקשה, נחשוף לכם שוב פעם את החברים שלו, את האנשים שהגיעו. למה הגעת לפה? הבן אדם מילים, אין לו מילים להגיד. למה אתה פה, הירשפלד? לא הירשפלד, זה המריונטה של הירשפלד. לך מפה, לך, הנה, בבקשה, אתם יכולים לראות, הם מתרכזים בי, זו המהות. הנה, בבקשה, תראו איך הוא מנסה לצלם את החיילים. יש לי כבר ארבע קלוזאפים יפים. של מי? תראו לי את התמונה, להראות לו את התמונה שהתחבקתם, שרציתם. הוא לא בעניין. חברים, אני לא אדבר כרגע, אני אתן לו להמשיך לדבר את השטויות שלו, אבל הוא אומר את האמת. מה עשית פה בעצם? מה עשית? באתי, הם נעמדו, רצו שאני אצלם אותם. למה אתה עושה עם התמונות אחר כך? לא יודע, לפעמים מעלה לפייסבוק. ועוד לפעמים אתה שולח את זה גם לבית הדין הבינלאומי? עוד לא, עוד לא. מתי תעשי שלך? יגיע היום הזה. שמה תעשה? את זה אני אשלח. חברים, אתם יכולים לשמוע, האנרכיסט הזה הוא אנרכיסט טיפש מכל שאר האנרכיסטים. פורח חוק, זה מה שאתה. ולמה האנרכיסט הזה, גיא הירשפלד, הוא טיפש? כי הוא חושף את המטרות שלו מול המצלמה שלכם. אני כותב אותם בפייסבוק. הוא חושף את המטרות שלו אלינו, שזה מה שהוא בא לעשות. ואתם יודעים מה? מצד אחד גם אפשר לה... וואלה, תשמע, כל הכבוד שאתה אומר את האמת, הירשפלד. לפחות ככה נדע מי אתה. אתה בן אדם צבוע, אתה בן אדם עם אוטו-אנטישמיות מובהקת. יש לך שנאת יהודים מושרשת בדם שלך. לא, יש לי שנאה לפשיסטים. אתם יודעים, הבן אדם הזה הוא היה מאייר. ולפני 10 שנים... מה הייתי? לפני 10 שנים הוא עזב את האיור, חלה במחלה, כנראה הוא קיבל מחלת נפש, וקיבל נכות מביטוח לאומי. עכשיו הוא מוגדר כקרוב ל-100% לנכה על ידי הביטוח לאומי, מקבל כסף על ידי מוסדות המדינה, מקבל ג'וינטים על ידי מוסדות המדינה, לא שיש לי משהו נגד הירוק והסמים שלו, אבל אחר כך מה שהוא מוצא לעשות עם זה, זה קפץ פה על הערים ולהטריד פה את החיילים. הירשפלד, אז לך הביתה, תעזוב אותנו. גם ככה צריך לשלול לך כנראה את הכסף מהביטוח לאומי שאתה מקבל, כי נכה אתה לא. מי שעובר, מי שקופץ על גבעות ומי שמטריד את לוחמי צה"ל ונמצא פה ומביא אנשים, כנראה הוא לא נכה. לפחות זה אנחנו יודעים שלא. אז הירשפלד, לך הביתה. חשפנו את המעלות שלך לא פעם במלאכי השלום. עובדה שעזבת שם כי הצלחנו לעמוד מולך, והאנשים שם גם הצליחו להרחיק אותך, הגיבורים האלה. אתה בן אדם שמשך סוסים, אתה הרבצת לסוסים, יש לי סרטונים של הדברים האלה. זה לא מצחיק, אתה משכת לסוסים בראש, זה לא מצחיק. החבר'ה ריחמו שם כדי שהסוס לא יעלה עליך, ווואלה, התנהגו בג'טלמניות. ואתה צריך להגיד להם תודה. אני ראיתי סרטונים, אתה צריך לעוף מפה, אתה צריך לעוף מפה, אין מילים רכות להגיד לך. זה שאתה מגיע לפה לצלם את הלוחמים, זה שאתה מגיע לחשוף את דיבת הארץ רעה, זה שאתה מעלה את התמונות שלהם בכלל לרשתות, זה משהו שהוא צריך לעבור בחוק שאסור לעשות. ואני חושב שבכנסת הבאה, בעזרת השם, אנחנו נצליח לגרום לכמה תהליכים לזוז, שאתה תורחק מיהודה ושומרון לגמרי. אתה צריך להיות מורחק. אתה צריך להיות מורחק. אתה צריך להיות מורחק מיהודה ושומרון. אין לך מקום, אין לך מה לעשות פה. אל תדאג, אנחנו נצליח. אמנם הוא לא נחמד, אבל אין עילה להרחקה. כמו שאתה ניסית לקחת אותי לבית משפט עם המריונטה שלך, איתי עמק, שהוא נעלב שקראנו לו מריונטה, עם כל היונתן פולק שלך, יאללה, תתחפף מפה, לך מפה, לך הביתה, אל צלמו את הלוחמים. אתם יכולים לראות, יש פה איטלקי, צרפתי ו-US, והנה הבן אדם שהגיע, הוא המפקד שלהם כרגע. אגב, אני רוצה לומר לכם עוד משהו, אני רואה שאנחנו הרבה צופים פה, כל הכבוד, תמשיכו לשתף את הוידאו. אני רק רוצה להגיד לכם משפט, תוך כדי שהוא נותן לי לדבר, כי אין לו עובדות להגיד, והוא בן אדם שמילים מהפה לא יוצאות לו, אבל אלו שאתם רואים פה,
הם אנשים שהם הזרוע הביצועית של האיחוד האירופי, הזרוע הביצועית של כל השמאל הרדיקלי שמגיעים לפה על מנת להעביר את החומרים מהשטח לכיוון האיחוד האירופי, לכיוון מוסדות האום. כל ההחלטות שאתם רואים אחרי זה באום של ה-BDS, של ההחלטות אנטישמיות נגד מדינת ישראל, החרמות, מגיע מפה, מגיע מהבן אדם, אני לא רוצה להשתמש במילים גנאי, אבל באמת, בן אדם שהוא חלה, אין לי מילה אחרת להגדיר אותו, הוא בן אדם שהוא שטן, במלוא מובן המילה, שהוא מגיע לפה להטריד את לוחמי צהל, מצלם אותם, לוקח עדויות שלו ואחר כך מעביר את זה לחברים שלו באירופה, וזו המהות של העבודה שלו, להגיע ולהטריד את לוחמי צהל. אתם יכולים לראות את המצלמות שלהם, 1, 2, 3, 4, 5, עם הגופרו, כל אלה הגיעו נגד ארבעה חיילי צהל, שאני לא רוצה להגיד שהם מסכנים, כי הם לא מסכנים, הם גיבורים, הם שומרים עלינו, שומרים על כולנו. רק שהם צריכים איזה צו הרחקה מנהלי שיגרש מפה, יעיף מפה את כל האנרכיסטים הקיצוניים האלה שמגיעים להטריד את חיילי צהל. חברים, אנחנו בלייב ארוך, אני יודע, תמשיכו לשתף את הסרטון הזה, תחשפו לציבור הישראלי את הפנים של הרוע, ושוב פעם, כמה מילים קטנות על גיא הירשפלד, בחור בן 52, שהיה, עבד בעבודה מסודרת, השתגע, עזב את הכל, והגיע להטריד את לוחמי צהל. למה אתה מצלם את הלוחם תוך כדי? תוריד את הגופרו שלך שאתה מדבר עם הלוחמים. תוריד את הגופרו. הירשפלד, תוריד את הגופרו. טוב, תוך כדי שיח ודברים שיעיפו אותם, נמשיך במילים על גיא הירשפלד. נחשפנו אליו במלאכי השלום, הצלחנו לגרש אותו משם, עשינו לו הפגנה מול הבית שהוציאה אותו מאיזון, ולאחר מכן הוא ניסה לגרור אותנו לבית משפט, שכמובן בית משפט העיף אותו מכל המדרגות ואמר שאין שום דבר. הוא עזב את הבית שלו שם, גר כמה חודשים בכפר ערבי, אנחנו קוראים לו לשוב ולגור בכפרים הערביים ולעזוב את מדינת ישראל, כי הוא חושב שאנחנו עושים כיבוש, ובכפר שהוא גר, ביישוב אשתאול, פעם זה גם היה יישוב ערבי לפני 48, והוא בן אדם צבוע שהוא גר שם. הצלחנו להרחיק אותו מכמה מקומות, הבן אדם הזה הטריד את אלוף פיקוד מרכז, הטריד עוד כמה אישיות מאוד מכובדות, והוא הורחק מהאזור פה. אתם יכולים לראות עכשיו שהוא הביא את החברים שלו, כמה מילים על סוכני האיחוד האירופי שמגיעים לפה, שמגיעים לפה. Don't picture the soldier, don't picture the soldier, don't picture the soldier, go home, go home, don't picture the soldier. דלה, go. Go, go, go. And you, and you, and you. Go home. Don't picture the soldier. Go to Europe. עצב תקף גם לגביו? לך מפה. לך מפה אתה, לך, לך. עצב תקף גם לגביו? עצב תקף לגביך ולגבי האנטישמים שהבאת. אתה תלך מפה. כשתלך מפה, אני אלך מפה. זהו? כשתלך מפה, אני אלך מפה. נכון, אני אלך מפה. כשאתה תלך מפה, אני אלך מפה. אל תעמיד את חיילי צהל במבחן. לך מפה. מי אתה שתיתן להם פקודות? מי אתה? אתה המחת של הגזרה? מי אתה בכלל? מי אתה? אתה המחת? לך מפה, הירשפלד. לך. הביתה, הביתה. מי אתה בכלל? מי אתה? אתם יכולים לשמוע, בן אדם נסה לתת פה פקודות לחיילים, אני אלך, הוא אלך, לך מפה, לך. אתה תלך מפה, לך מפה. They don't force it on the fascists. מי הוא בכלל? שייתן לך פקודות, תתבייש לך, אני אהיה את המפקד הראשי של יהודה ושומרון. יאללה, הירשפלד, הביתה. וקח איתם איתך לאירופה, קח איתם איתך לאירופה, לאיטליה. יאללה, go home. לך מפה, אתה לא תיתן פקודות ללוחמים. לך מפה, אל תיתן פקודות. לך מפה, הירשפלד. לך, הביתה. And you, and you, and you. יאללה, go home, go. לך הביתה, הירשפלד, תעבור. Are we okay? יאללה, יאללה, אל תיתן פקודות. בוא, גם פה אסור לך לעמוד, בסדר? לך, לך הביתה, אל תצלם את הלוחמים. אל תצלם פה את הלוחמים, גם אתה. Don't picture the soldier. יאללה. לך הביתה, לך הביתה. חברים, אנחנו לקראת סיום הלייב, אני רק רוצה לחשוף לכם שוב את הפנים של הרוע, את הפנים של האנטישמים שהגיעו לעשות את התעמולה האנטישמית נגד מדינת ישראל, יחד עם החבר היהודי שלהם, מעלה תאנה, גיא הירשפלד, שהורשע לא פעם בפלילים, באדם שקרא לחיילי צה"ל, בקריאות גזעניות, שקורא להסתה נגד מדינת ישראל. אתם יכולים לראות את המצלמה השנייה שהיא מוציאה, חברה שלו, גם אתה, go home, go home, take your camera, take your camera and go home, go home, go home. הירשפלד, אתה לא מפקד, אתה לא מפקד של הגזרה, אל תיתן לחיילים פקודות, אל תיתן, יזמינו משטרה, אל תיתן לחיילים פקודות, אל תיתן לחיילים פקודות, יאללה, לך הביתה, אנחנו מחוץ לסדר, לך הביתה, לך הביתה, קחי רק את הזבל הזה מפה, הלו, הלו, שתוק, אל תיתן לחיילים פקודות, אל תיתן לחיילים פקודות, לא ביום ראשון תקרא לה בקריאות סקסיסטיות, ביום שני תקרא לה בקריאות גזעניות, ביום שלישי תיתן לה פקודות, זה לא עובד ככה, אדוני, לך הביתה, שניכם בני אדם, לך הביתה. הוא לא בן אדם, בן אדם שקורא לחיילי צה"ל, בן אדם שמסית נגד לוחמי צה"ל, הוא לא בן אדם, הוא חילה. שניכם בני אדם. And you, go home, go home, go home. לך מפה, לך מפה. Go, go to Europe, go to Europe.
and you. אני מבקשת גם... לכי מפה, אין בעיה, אין בעיה, אני הולך. וזהו. אז חברים, אנחנו... סקירה אחרונה של מה שעשינו פה. אנחנו נמצאים פה בחוות עינות קדם. שם זה החווה של ההתיישבות, בקעת הירדן, כמו שאתם יכולים לראות על כל האזור הזה. בבקשה, אני אציין לכם רגע את האירוע שקרה פה. יש פה קבוצה של אנרכיסטים, יחד עם פעילים זרים מאירופה, שהגיעו לצלם פה את לוחמי צה"ל. אנחנו קיבלנו קריאה על ידי המתנדבים שלנו. יר שווד, שתוק, לך הביתה. קיבלנו קריאה על ידי אחד מהמתנדבים שלנו, והגענו לפה לצלם את האנרכיסטים האלה, לצלם את האנרכיסטים האלה, מטרילים את חיילי צה"ל. עמדנו מולם, עמדנו להם מול המצלמות. אני לא יודע כמה זמן הלייב המשיך, אפשר לראות את זה אחר כך, אבל במשך כל הלייב הזה עמדנו מולם והצלחנו להרחיק אותם מלוחמי צה"ל. חברים, מה אתם יכולים לעשות בנידון ואיך אתם יכולים לעזור לנו? דבר ראשון, אתם יכולים לשתף את הסרטון הזה, זה יעזור שעוד אנשים ייחשפו לאירוע שקורה פה, אירוע יומיומי שחיילי צה"ל עוברים פה הטרדות בלתי פוסקות מצד אנרכיסטים ופעילי שמאל רדיקלי. לאחר מכן, כמובן, אתם יכולים להמשיך ולתרום לנו למאבק הכל כך חשוב הזה שקוראים לו פרויקט מצלמים את הצלמים, שבו אנחנו עומדים נגד האוטו-אנטישמים, אנרכיסטים קיצוניים שמגיעים מדי בוקר להטריד את לוחמי צה"ל. זאת העזרה המינימלית שאתם יכולים לעזור לנו. לנו כמובן יש עוד פעילים שמסתובבים בחברון, שמסתובבים בעוד מקומות ברחבי יהודה ושומרון, שניצבים מדי בוקר מול הרוע הזה ומצלמים אותם. אנחנו לא נותנים להם לעשות את זה. אנחנו עוברים לתקופה של בעזרת השם של עשייה, שאנחנו נצליח להעביר כמה תקנות שימנעו את הדברים האלה. אתם יכולים לעזור לנו בשיתוף, בהפצה, בתרומה, בכל דבר אפשרי, ומי שרוצה להתנדב גם בפרויקט הזה ולבוא איתנו לשטח יכול כמובן לבוא איתנו. זהו חברים, אני מסיים את הלייב הזה, ישר כוח, תשתפו את הסרטון, תשתפו את הסרטון, תשתפו את הסרטון, ועם ישראל חי.